שלום, ברוכים הבאים לפטריוטים. תודה שבאתם, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. מה שלומכם, מה העניינים, מה נשמע, איך אתם? זה לא מובן מאליו בינינו שאתם איתנו, ותראו מי התקבצו ובאו במיוחד בשבילכם. דרור קפח מחדרה. שלום. ערב טוב, מה קורה? מה המצב? מצוין, שמע, אני מרגיש שאתה נכנסנו לחודש כסלו, זה חודש ניסים. כן. ראיתי מה שהיה עם נתניהו וסעודיה, אני מרגיש שנתניהו מבשל לנו, או טראמפ מבשל לנו משהו, אני לא יודע, הולך לבנות את בית המקדש, בא, ככה ביום האחרון שלו, להכיל ריבונות מהפרט עד החידה, כן, יודע, משהו ככה. אני מבשבז את ההקצאה של הנס על סעודיה, צריך לזכות בבחירות בארצות הברית, צריך את הנס כדי... אתה מדבר לא בתורך, אני עוד לא הצגתי אותך, יותם, קצת אתה מתפרץ פה, אתה גם שמאלני, אתה גם מתפרץ, חבל. לא מתנהגים ככה, פה אנחנו בימין, אומנם בבונים, אבל מנומסים. אפרת שוהם הילדסהיימר. טוב, מה קורה? אני בסדר, אני בסדר. שבוע שחל בו יום המאבק באלימות, חתיכת שבוע. כן, בהחלט, דבר על זה, דבר על זה. בהחלט, יש לנו הייתם מנסה. בוע שעבר היה יום הגבר הבינלאומי ואף אחד לא ציין. לא, אין זאת, מיותר, מיותר, מיותר לגמרי. כל איזה פרופוגנדה פמיניסטית, הכל. אבי גרינצייג, רבותיי. מה קורה? אני מעורר לגמרי היום. למה? יש במאי קינה צ'פלין, לא יודע אם שמעתם עליה. התראיינה לקראת איזה סרט על יוצאים בשאלה, על הנושאים שהיא עשתה, והיא מספרת שהמצב בחברה החרדית כזה שעד גיל 16-17 לא יודעים אפילו צבעים, לא יודעים להבדיל בין מה השמות שאתם... אה, ראיתי משהו. זהו, לא יודע, אני פתאום מתערער לי הכל, אתה יודע, אולי הצבעים שאני מכיר זה לא... אוי, זה אמיתי? 30 שנה אני חי עם זה שזה שחור, זה אייטם. חגי, התחפש אולי נמצא את זה בהמשך, תכניס את זה, אם יש שם זה... אוקיי, אומרים שזה בתאגיד, אנחנו לא נכניס. הרעיון בארץ, אגב, הרעיון בארץ, כמובן. ובפינת השמאלני המוקה והמוקה, קבלו את יותם יעקובה. מה קורה? המושבניק. המושבניק, נכון. אני מודד האמת. אני מת לשלום עם סעודיה. באמת? מת לשלום עם סעודיה. בעזרת השם. זה הדבר הגדול, חבר. ראיתי שגוגל עכשיו רוצים לעשות סיב אופטי בין ישראל לסעודיה. נו. כן, משהו שיקשר בין אירופה להודו, משהו מדהים. אתה רואה, זה מה שמביא לנו המלך שלנו, נתניהו, לפנו הנסיך, ואשתו המלכה, זה מה שמביא לנו. אתה תגיד לו, מלך שק אחד בשמיים, זה, עזוב, אין כאילו, יאללה, מלך, עריץ, רודן, הכל הולך. סום תשים עליך מלך מקרב אחריך, מה? לא, לא, לא. אוקיי, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם ובסדר מבחינתכם, אז בואו נתחיל. לאחר שעות של דיונים, צעקות, הסתייגויות מצד ראש הממשלה, קבינט הקורונה אישר באישון לילה בהחלטה דרמטית את הצעה של השר גלנט לפתיחת כל מערכת החינוך בערים תחלואה נמוכה. במשרד הבריאות בלשון המתה לא מתלהבים מהחלטת הקבינט. מנכ"ל המשרד חזי לוי אומר הבוקר, לא עומדים בתכניות שהתבנו. אני חושש לגורלנו. טוב, כל הקואליציה הזאת רועדת כמו איזה מנוע שהולך להתפרק, אבל הייתה ישיבת קורונה, צעקות, גן צעק על נתניהו, אשכנזי איבד סבלנות, גלנט היה עם אשכנזי, שני אסונים היו ביחד. בקיצור, יצא קואליציה, מה קרה? כולם נגד נתניהו, הוא לא רצה לפתוח, הוא בא מוכן, הוא לא רצה לפתוח את כל התיכונים וכל הדבר הזה. בסוף לא הייתה לו ברירה, אז פותחים הכל, עכשיו חלק מהקניונים כבר פותחים, חלק זה, משרד הבריאות לא מרוצה. רבותיי, איקונו לסגר בחנוכה, לנסי חנוכה. כן, מי רוצה להתחיל בבקשה? אני דווקא, תודה אדוני, אני דווקא מאוד מברכת על זה, אני חושבת שכן הגיע הזמן, ואני מרגישה דווקא ההפך, שהדברים נעשים פה כן בצורה מבוקרת, גם ההחלטה היא החלטה דיפרנציאלית, אני חושבת שעדיין זה תלוי ברשויות ובאופן היישום, צריך לנהל ניהול סיכונים מאוד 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 חכם, ההחלטה היא מבורכת, השאלה עכשיו איך יישמו אותה בפועל. אנחנו בגל שלישי, עוד לא רואים את זה, אבל אנחנו בגל שלישי, קודם משתי, יש שני פרמטרים מאוד פשוטים. מקדם ההדבקה כבר עברת אחד בחזרה, והדבר השני מספר החולים בפועל, עלה. היינו כבר ב-7,500, אנחנו כבר מתקרבים ל-9,000 בחזרה. מה פתאום? כן, כן. כן? 8,700 משהו כזה היום, והיינו כבר ב-7,700, 7,800 שבוע שעבר. התחלנו לטפס חזרה במספר החולים הפעילים, זה כל הסיפור בסוף. אני חושב ש... תראו, יש פה גם איזו זווית פוליטית, קרה משהו די מעניין, אני מאלה שאומרים שמרד בליכוד לא יהיה, אבל גם קץ וגם גלנט, הם ממש כאילו נלחמים פה כמו הרעיות, כל אחד על המשרד, שזה דבר די מפתיע, אני די ציפיתי... אל תפתח ציפיות. לא, אני ההפך, אני אומר, אני מאלה שקוברים, אני אומר, מרד בליכוד לא יהיה, אבל אני חייב להגיד... אתה זוכר את יאיר לפיד, בבחירות, או כל בחירות אומר, אני מדבר עם אנשים בליכוד, ואנשים בליכוד אומרים לי... אבל הם ממש קוראים אותו בדיונים, וזה ממש מסורת בימים, לנו יש מסורת בימים. אתה נתקח. מכבדים את המנהיג, מכבדים את התנועה. אבל תסביר לי את זה, למה גם גלנט נלחם לפתוח את שנת לימודים, למה... כי זה המשרד שלו, זה הוא דואג. לא, זה תפקידו. זה הדבר הכי טבעי בעולם. כל שר דואג לאינטרסים הצרים של המשרד שלו. אבל עכשיו אני רוצה לדבר בכובע של מורה ומחנך בישראל. חבר'ה, בוקר טוב, מערכת החינוך כבר נפתחה מזמן. למה, אתה מורה ומחנך? בוודאי, מחנך י"ב, בוודאי. באמת? אתה מחנך של כיתה י"ב? 37 תלמידים, מתוכם 27 תלמידות. איזה יופי, תותח. אל תראו אותי ככה.
אל תשאל שאלות, לא חשוב. מה שבאתי להגיד זה שמערכת החינוך כבר פתוחה, א' ד' כבר חזרו, ה' ו' חזרו היום, התיכונים רק נשאר, זה כבר לקראת הסוף. אגב, אפרופו כל הפתיחה של החרדים, החרדים לא פתחו יותר מהמגזר הכללי, שיהיה ברור, המגזר הכללי גם הוא פתח, יש לי בית הספר ליד הבית, אני גם רואה מה קורה שם כל יום, רק חבל שבתקופה הזאת של החודשיים, חודשיים וקצת, שהיינו בחוץ, שהיינו בסגר, לא ניצלו את בתי הספר, את המוסדות האלה, לפתוח ממש באפשרות שיוכלו להחזיר אותם בצורה שונה, ולא עוד פעם להחזיר אותם לאותו מתווה, כי הקפסולות לא הצליחו. אתה עושה שיעורים בזום עכשיו? כל היום בזום. באמת? כן. ואיך זה עובד? אתה נכנס לזום, יש הרבה מגבלות בזום, אין חובה לתלמידים לפתוח מצלמות, אז אתה גם לא תמיד יודע מאיתך, אתה משתדל לפעמים מדי פעם לשאול. אתה מרגיש שהם לומדים? אני מרגיש שהם לומדים, קודם כל כן, אני חושב אגב שאחרי שנחזור אפשר לנצל את הזום הזה לעשות איזו למידה משולבת, למידה היברידית, זה יחסוך המון גם זיהומי אוויר, גם פקקים, המון דברים, גם קצת ככה לצאת מהשגרה, אבל זה גם וגם, זה לא רק זה או רק זה, אבל אין כמו בבית. אבל עושים, עושים, אני רוצה להגיד לכם, אני היום בבוקר הייתי בפארק סן סימון בקטרנון, עמוס בקפסולות, מחזה מדהים. אגב, זה ברור, מה שאמרת? לא קורה בחדרה, אבל בירושלים אני כן מרגישה שיש יצירתיות בהחלט. אגב, אפופו נתוני התחלואה, דווקא מעידים שפתיחת מערכת החינוך לא... בג"ץ הוציא הערב צו ביניים והורה לממשלה ולכנסת לנמק מדוע לא יבוטל החוק לדחיית אישור התקציב. בפסילת התיקון לחוק שמאפשר דחייה של אישור התקציב ידון הרכב מורחב של 9 שופטים. מוקדם יותר בדיון בעתירה שהוגשה בנושא נזפה נשיאת העליון אסתר חיות בממשלה ואמרה הממשלה נמצאת במצב של הפרת חוק התקציב ואין לה הסבר לדבר הזה. רגע, לא הבנתי מה קורה פה. מה קורה פה? הבג"ץ עכשיו מתחיל להתערב לגבי מתי מעבירים תקציב ומתי לא מעבירים תקציב? מה השלב הבא? יגידו מתי חבר כנסת הגיש הצעת חוק ולא הצעת חוק? זה נשמע לי מוזר. יכול להיות שאני לא מבין משהו? תגיד לי אתה. ראשת הממשלה אסתר חיות החליטה שהיא לוקחת העניינים לידיים, היא מעבירה תקציב, היא תגיד לכנסת מה מותר, מה אסור, היא תקבע איזה חוקי יסוד לגיטימיים. זה התחיל עם הפתח שהם קיבלו בסיפור הזה של החוק, של החוקי יסוד. שלא ענו להם, הרי בדיון האחרון שהיה, לא ענו להם חד וחלק, זה לא מקומכם, אל תתערבו לנו בהסכמים קואליציוניים, אז עכשיו כבר מתערבים לגמרי, גם בחוקים, גם במימוש. אני רוצה להקשות, אפשר להקשות רגע? אפשר לשאול שאלה קשה. יפה, אוקיי. תראו, בסוף תקציב משרת את כולנו, נכון? את מערכת החינוך, את העמותות, את המגזר השלישי, את כל החלשים גם, נכון? זה לא משרת את החזקים, זה לא מאבק של אליטה שיהיה תקציב, זה ברור, נכון? יפה. עכשיו נגיד יש ממשלה שמסרבת להעביר תקציב, ומסרבת. מי, איזה ישות ציבורית צריכה לבוא? אפשר לענות לו? שנייה, תנו לו רק להשלים. יפה, איזה ישות במדינה? חבר'ה, אתם מגזימים. יותם, אני אסביר לך. על פי חוק יסוד תקציב, זה פשוט. מהרגע שהתחילה השנה הלועזית, יש לממשלה 3 חודשים להגיש תקציב, בלעדיו הכנסת מתפזרת. אם הממשלה קמה באמצע השנה הלועזית, יש להם 100 ימים. הממשלה מתפזרת. קבעו חוק, חוק טיפשי, חוק מוצדק, לא משנה מה. קבעו חוק, נכון, שרת הנדל. רגע, שנייה, קבעו חוק. לא מוצא חן בעיניהם, זה סותר את החוק, תבוא בטענות. זה לא סותר שום חוק, לבג"ץ אין שום סמכות. גם זו החלטה טיפשה, תעניש אותם בקלפי. זה לא עניין של בוחרים, יש בוחרים, זה תפקידם לפרט בבקשה. הטענה היא שמשנים את כללי המשחק תוך כדי משחק. לא, שינו, חוקקו, לא, חוקקו חוק. הם חוקקו חוק ושינו תוך כדי משחק. אני חושבת שזו עתירה במידה מסוימת די מיותרת. אני חושבת שהמציאות דווקא תייתר אותה בסופו של דבר. שאלה פה החלטות של בג"ץ. וגם ההחלטה עצמה, היא בסוף תהיה מיותרת, כי במציאות שאנחנו נמצאים עכשיו, אנחנו... עצם הדיון זה מיותר. אין לבג"ץ שום סמכות לדון בזה, כי זה לא סותר שום דבר חוקי. רגע, אנחנו צריכים לצאת מנקודת הנחה שצריכים להיות גם איזונים ובלמים, וזה כולנו מסכימים. השאלה איזה איזונים ואיזה בלמים וכמה הם צריכים להיות חריפים. נכון, אבל יש חוק שאומר שחייב להיות תקציב. אם יש ממשלה שאומרת תקציב עוד 90 יום, ואז אחרי 90 אומרת עוד 90 יום, ואחרי זה אומרת עוד 90 יום. אל תבחר אותם בבחירות הבאות. אני אגיד לך מה הפחד הגדול. כן, על פי החוק, הם יכולים להעביר חוק שיש להם שנתי. מה לעשות? מה קורה אם מביאים תקציב והיא לא עוברת? אז בג"ץ יכול לצוות על הח"כים להצביע בעד? למה לא? צריך גם את זה? למה? זה מתוך כי למה לא? לא, כי אם לא עובר תקציב מדינה... בג"ץ פועל לטובת החלשים, איך אמרת? לא, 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 זה ויכוח נורמטיבי, זה לא עניין של בית המשפט. לא, לשדה המשפטי, זה לא שייך לסדה המשפטי. אם אין תקציב מדינה והכנסת והממשלה לא מצליחים להעביר את התקציב, אז הממשלה, הכנסת מתפזרת... יפה, אז יש להם דדליין, יש להם דדליין, נהדר. אבל מה קורה אם בארבע שנים הממשלה ממיינת... אין ארבע שנים, 23 בדצמבר יש דדליין, מתפרקת, הכנסת מתפזרת אם אין תקציב עדיין. טוב, אני רואה שעד שבכלל יצטרכו לקבל פה החלטות כבר לא תהיה ממשלה. בדיוק, לא רלוונטי. זוכה פרס נובל לשלום, הלורד דייוויד טרימבל, הגיש היום את מועמדותו של ראש הממשלה בנימין נתניהו לקבלת פרס נובל לשלום. זאת ביחד עם השייח מוחמד בן זייד, יורש העצר של אבו דאבי, על חלקם בחתימת הסכם השלום בין המדינות.
נורא, נורא. בסוף הוא יזכה בפרס נובל. טוב, אני לא יודע מה זה. אולי הוא יזכה בפרס נובל לנורמליזציה, במקום פרס נובל לשלום. מה אתם אומרים, רבותיי? האמת, מבחינת האמת, כן, שאנשים כמו אובמה, שגרם פה למרחץ דמים של מיליונים במזרח התיכון, קיבל פרס נובל, וערפאת שעשה את האינתיפאדה השנייה ואת הפיגועים, וגרם פה לרציחתם של אלפים, קיבל פרס נובל. אתה בעצם לא רוצה. אז נראה, אז הפרס הזה, הפרס הזה שקרוי על שם מי שהמציא את הדינמית, כנראה השיקולים שהיו מאוד מוזרים. אבל בסוף, באמת נראה שלטראמפ ולנתניהו מגיע פרס נובל לשלום, לא? מקל וחומר, אם כל הדוגמאות שבאת, אז מי שבאמת מביא שלום. עכשיו, אני רק מקווה בשביל ביבי שלא יתפתחו אחר כך איזה תיק, חקירה על הכסף שהוא מקבל בפרס נובל או משהו. אני חושבת שזו דוגמה מדהימה לאין אבי בעירו. רק פה לא מצליחים לאכול, לא אופוזיציה ולא אופוזיציה שבתוך הקואליציה לאכול את ה... רגע, עוד לא קיבל, חכי, עוד לא קיבל. לא, לא, הוא עשה שלום. אז אוח, נורמליזציה, על זה אני מדברת, לא על הפרס, הפרס השטויות. לא יודעים לאכול את זה, זה הישג בכל קנה מידה, מכל פוזיציה, ואין אבי בעירו. זו דוגמה מובהקת. אם אובמה קיבל פרס, ורבין, ופרס על ההרוגים שהם הביאו בפועל, אם ערפאת, אם אח שיבו קיבל, אז לדעתי נתניהו וטראמפ צריך לבנות להם פסל. אפרופו, ראיתי היום ציוץ של רות אלבז, שהיא בבונית שנשבטה. בדיחה, סליחה, תמחקו את זה מהארכיון. זהו, כן. תמחקו את זה, כן? אנחנו בבונים. עירי נשבטה. לא, אתה לא שאומרים את זה עליך. אתה לא שאומרים את זה עליך, אבל רות אלבז זה קל. שלא יתעסק עכשיו בשלום, שיתעסק בקורונה. בקיצור, שלום, אבל לא עכשיו, כן. תראו, אני בעד שלום, אני בעד עכשיו, אני בעד נורמליזציה עם כל מדינות המפרץ וכל המדינות הרביעיות. אבל אתה צריך רגע לזכור משהו. הסיבה שהגענו לאי-נורמליזציה כל המדינות האלה, בחריין, סודן, זה גם ביבי הסעודית, נכון? לא, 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 לא. הכל, חבר'ה, הכל מתחיל ונגמר בסוף, בסכסוך שלנו עם השכנים שלנו. הצלחנו עם שניים מהשכנים שלנו, ירדן ומצרים, לסגור הסכם שלום. כי אחרי הסכם אוסלו, כולם עמדו בתור לנורמליזציה. אין לו לדבר, אבי, זה קצת לא מנומס הדבר הזה, כן. 22 מדינות ערביות, או כמה שלא מדינות ערביות, הם בעצם נעמדו מאחורי אש"ף ועכשיו הרשות הפלסטינית, והם אמרו שהם לא יסכימו לשלום ישראל עד שלא פותרים את הסוגיה הפלסטינית. עכשיו, הימין מאוד סואל ושמח שהצלחנו להביא נורמליזציה עם חלק מהמדינות בלי לפתור את הסוגיה הפלסטינית. עכשיו, אני גם שמח שהתקדמנו עם סודן ובחרן ואיחוד האמירויות, ואני מקווה שגם עם סעודיה, מאוד מקווה. אבל זה לא אומר לרגע שזה פותר את הבעיה הגדולה. יש בעיה גדולה, סכסוך מדמם אמיתי. אבל אתה יודע שהבעיה הזאת היא, אתה יודע, היו כאלה שהמשילו את זה לסרטן, כאילו את המפות האלה של יהודים ופלסטינים. אז המשל לא מוצלח. המשל לא מוצלח. לא, בסדר. כשזה על יהודים זה היה בסדר, כשזה על ערבים זה לא משנה. אבל בואו נחזור רגע. אבל מה שאני רוצה להגיד, כאילו המחלה טיפה מטשטשת כשפותרים את השלום מסביב, ויש קשרים עם בין היהודים לערבים, טיפה פחות נורא, טיפה פחות מאיים. תן לי דוגמה למישהו אחד שלא בירך על זה. נו, בסדר. כן, כן, בבקשה. בואו נחזור רגע. נתת לך דוגמה מהיום. בואו נחזור רגע לפרס נובל. מי? אני לא יודע כמה אנשים יודעים, הפרס נובל הרי זה אירוע מאוד יוקרתי ומאוד ככה נותן מעמד מאוד גבוה בעולם. אתה יכול להגיש אדם שמועמד לפרס נובל, אני ואתם לא יכולים להגיש. זה רק אנשי רוח, אקדמאים, שופטים בבתי דין בינלאומיים. זאת אומרת, האליטה של האליטה שמחלקת פרסים לעצמה, ממציאה את הדברים האלה לתפיסות העולם שלה. קיצור, לא יקבל. בקיצור, זה כבר ועדה למינוי שופטים. לא, אמרתי, חכים, הוא יקבל. אתה מדבר כאילו, אתה משלם דמי חבר לוועדה, ואתה מרגיש שוואלה... לא, אבל ברור לך מי יקבל. זה כמו פרס, איך קוראים לפרס לעיתונאות שהם נותנים? סוקולוב. אתה יודע, אנחנו יודעים מי מקבל ומי לא. בדיוק. תודה, להתראות, פרסומות, ביי. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. שימו לב, מחמוד, לא מחמוד עבאס, מנסור. מנסור עבאס, חבר כנסת מהמשותפת, הגיע לפה, לאולפן ערוץ 20, היה פה בתוכנית של הראל ובועז לפנינו. אתם קולטים? קורה פה, קורה פה איזה משהו. טוב, בואו נשמע אותו, נדבר על זה, יאללה. מי שנותן, בוא נגיד, מעמד ולגיטימציה במערכת הפוליטית הישראלית זה הימין ולא השמאל. הוויכוח ברשימה המשותפת הוא לא אישי, אפילו לא מפלגתי. הוא ויכוח על דרך. אני לא רוצה להיות בכיס של אף אחד. אני לא רוצה להיות אוטומטית שם. אני רוצה לייצג את החברה שלי, לייצג את העוולות ואת הצרכים של החברה שלי, ומי שייתן לי אוזן קשבת, מי שיבוא לקראת, אני אסתכל על זה בגישה חיובית. זה טוב לכרגע שזה נתניהו. מעניין. מעניין. אני אמרתי פה, התבטאתי, אמרתי שאם רעם, שזה המפלגה שלו, הם, והוא, בטח, אם הוא, אם הם מחבקי מחבלים, בעיניי אין מסע ומתן, אין דיל, אין, לא עובר קו אדום.
אבל אם הוא מתנער מזה, ואם הוא בא ואומר, אני רוצה לשתף פעולה ושיהיה בינינו שיח הוגן, אגב, בין היתר אומר, בנושא דת ומדינה אני נמצא בימין, שזה מה שאנחנו כל הזמן אומרים, שהימין והמסורת מבינים אחד את השני עם הערבים. אז אהלן הוא עשה, אהלן, מה אתם אומרים? אני... בוא, הבעיה הגדולה של השמאל, ולזה הוא גם אף פעם לא מצליח להביא שלום, כי הוא לא באמת מכיר את הערבים, הוא מכיר אותם מרחוק, הוא מכיר אותם באיזשהו סוג של איזה ככה, משהו תיאורטי כזה. הערבים הם החברה הערבית היא חברה שמרנית בכל המזרח התיכון, זאת אומרת בנושא דת ומדינה, בנושא להט"בים, בכל מיני דברים כאלה, הם הרבה יותר מתחברים לצד הימני של המפה, לצד השמרני. ועם כל זה, לאחר שאמרנו את זה, צריך לזכור שבכל מה שקשור לנושאים אזרחיים, אין גם בעיה לשתף פעולה גם עם אחמד טיבי, אם זה לגבי תשתיות במגזר הערבי, אהלן וסהלן, אבל כל עוד הם תומכים בהתנגדות אלימה נגד ישראל, או מחבקי מחבלים, ובואו לא נשכח, לפי שאנחנו מתבסמים במסור הבאס, הוא עדיין חלק מהתנועה האסלאמית, גם לו יש הדרומית. את הדברים שלו, אם הוא חזר בתשובה, הפלג הדרומי, נכון? אם הוא סוג של חזר בתשובה, אהלן וסהלן, ברוך הבא. אני חושב שכמו שנתניהו עשה את המפץ בכחול לבן, אני מקווה שיעשה את זה גם במשותפת. קרה כבר. וכמו שעשינו הסכמי שלום עם מדינות ערב, אין לנו שום בעיה עם ערבים, כל עוד הם בסדר איתנו, מכירים בזכויות שלנו. הוא אמר, המילה שהייתה הכי חשובה שהוא חזר עליה, אני דואג לחברה שלי. הוא לא אמר, אני דואג לפלסטינים, לעוולות של הפלסטינים. זה זמירות חדשות. נציגים ערבים שדואגים לחברה שלהם, אין שום בעיה שיהיו חלק מהממשלה גם, שיהיו שותפים שלנו. כל עוד העמדה שלהם נכונה וישרה, מה הבעיה? אהלן וסהלן. תראו, אני חושב שצריך רגע להתחיל עם איזה מורה נבוכים למי שאינו אוהבי ערבים. רשימה משותפת נוצרה לגמרי כיציר כלאיים שכולל בפנים את כל הערבים במדינה. יש פה רם, זה הרבה יותר דומה לשס, זה הרבה יותר דתיים, זה הרבה יותר שמרנים. יש את טל ואת הרשימה של אחמד טיבי, שזה רשימה הרבה יותר ליברלית, ויש את בלד, שהיא קבוצה הרבה יותר לאומנית או לאומית, תלוי איך הם יגדירו את עצמם. וחדש. קבוצה שהיא הרבה יותר... שכחת את מרץ. ורגע, וחדש, וחדש, שהיא קבוצה בכלל חצי קומוניסטית, ומחברת בפנים יהודים וערבים. עכשיו, הדבר הזה הוא שעת נז מטורף. מה שראינו כמעט עכשיו זה חביר, שכל הקבוצה הזו כמעט באה אחרי בני גנץ, מבחינת נתניהו, אסון מחבלים בכנסת, או באמת, הדברים הכי קשים בעולם, זה די מדהים, ובעיני די צבוע. זה די צבוע שנתניהו היום הולך לברית הזו. אני בעד הברית הזו. אני מברך את נתניהו שהוא מסתכל על מנסור עבאס ואומר, אזרח ישראלי לגיטימי מייצג אנשים אמיתיים, שיהיה שר בממשלה. למרות שלא הצבעתי לו, אבל לא אצביע לו, והערכים שלי רחוקים. יאיר לפיד מותר להגיד בלי חרדים ולנתניהו אסור להגיד בלי ערבים? סתם שאלה. נתניהו, קודם כל, אני נגד... רגע, אני אומרת, הבא לתאר מסעין בידו. אני לגמרי בגישה, אם הוא בא לקראת ובאמת שמים את הנושאים הרגישים בצד, אז בהחלט יש מקום לשיתוף, אבל לא באופן גורף. אם יש אינטרסים משותפים, עד רבה ועד רבה. ואני בהחלט שם. אוקיי. עכשיו, לנתניהו אסור להגיד בלי ערבים, וללפיד מותר להגיד בלי חרדים? לא, ברור, מה, אתה לא יודע שיש הבדל בין חרדים לערבים? לא, אני רק רוצה לך את הדבר. אדוני השופט, אדוני השופט, זאת האמת וכל האמת, אז למה אתה מבצור הראשי? וואי, מה קרה היום בטוויטר? הגישו כתב אישום נגד גונן בן יצחק ועוד איזה מפגינה מהשמאל על אלימות נגד שוטרים. הוא שכב מתחת לאיזה מכתזית. כמו שראינו כשעצרו את אמיר השכל, שכל השמאל התפוצץ ושהשתמשו במכתזית, אז הפסיקו להשתמש במכתזיות. עכשיו הגישו כתב אישום נגד שני פעילי שמאל. אל תשאלו מה קרה. כאילו, נגד חרדים בפלג הירושלמי אין ספור כתבי אישום הגישו. על אלימות נגד שוטרים ואלימות בהפגנות וכל זה, אבל פתאום נגד שני שמאלנים הגישו כתב אישום, אלוקים שישמור, מה קרה? בבקשה, אז תראו, קודם כל, זה די פשוט. כולנו, אני, כל שבוע שאני פה אני חוזר על זה, אני אומר, כולנו מרגישים שיש בעיה במשטרה, ואני חושב שיש קו אחד מרכזי שצריך לעמוד אחריו. פעולה ישירה, לא אלימה, היא דבר מבורך בדמוקרטיה, יעשה אותה ערבי, חרדי, מתנחל, שמאלני, כל אחד אחר, אוקיי? זה הקו שצריך לנקוט בו. לדעתי, לשכב מתחת מכתזית, זה פעולה ישירה, לא אלימה. אלימה, היא לא אלימה. זה בכלל לא הנקודה. למה זה לא הנקודה? הנקודה היא שחרדי ששוכב מתחת למכתזית מקבל כתב אישום. הבנת? הוא קיבל כתב אישום. אתה רוצה להגיד לה... רגע, הוא גם קיבל כתב אישום. אבל למה מגדירים כל פעם מחדש מה מותר ומה אסור רק כשזה נוגע לשמאלנים? אף אחד לא מגדיר את זה. ינון, אתה אוקיי? פתאום זה מותר לשכב מתחת למכתזית. אתה בחרת לעקוב אחרי כל פעילי המחאה, וזה נראה לך שכל העולם בטוויטר מתנגד לזה. לרוב האזרחים וגם רוב האנשים שצופים אותנו, זה חדשות פעם שמשלמים את זה עכשיו. אני חושב שגם את החרדים ששכבו, גם את הפעילים שהפלג שכבו, יצטרכו לקבל גם כתב אישום. חסימת
אסיר, זה הפרעה להתנהלות אזרחית נורמלית. יש כללים לדבר הזה, זה כן פעולה אלימה. אגב, אלימות לא חייב להיות לתת סטירה למישהו, זה יכול גם לחסום ציר או כביש. וכן, ומי שחוסם מכתזית צריך לקבל כתב אישום וללכת למעצר ולשלם את המחיר. אני חושבת שמה שמדהים היה פה זה לראות את התגובות. איך פתאום? זה רק בשביל זה היה שווה את הכתב אישום. איך פתאום הם יוצאים נגד הפעלת כוח? מדהים. עכשיו, עוד דבר מעניין ראיתי פה. יש פה משהו אירוני ביותר, שימו לב, המחאה, בעצם מנהיג המחאה נגד מי שעם כתב אישום, מקבל כתב אישום. לא יודעת, הייתה פה אירוניה. תראו, יותר, רגע, יש, יותר, עכשיו להגיד שכל דבר שהוא לא אלים זה לא עבירה, אז מה, גם על המתמס זה לא דבר אלים וזו עבירה, מה זה שייך? נכון, אבל היא לא קוראת ברחוב. מה זה הקריטריון הזה? היא לא קוראת ברחוב, מה זה משנה? כל מי שאלים... הפרו סדר? לא נענו לשוטרים? הפריעו לשיטות בגלל תפקידו? אם אתה לא מזדהה על חוק של מצב. מה זה הגדרה של רק אלימות ועבירת חוק? עבירה יכולה להיות במחדל. מה שיצאתי מפה, הדבר הכי חשוב, אפשר מעכשיו להגיד הנש. חבריי בליכוד, אי אפשר כל היום לדבר, אדוני השר אמסלם, על היועץ המשפטי לממשלה ועל בגץ, וכשיש הזדמנות לתקן, לא לתקן. אז ביום רביעי תהיה הזדמנות לתקן. אדוני השר אמסלם, אני מעלה ביום רביעי להצבעה את הצעת החוק שלי שתקבע תקופת צינון של 10 שנים על יועץ משפטי לממשלה ופרקליט מדינה שירצו להתמנות לבית המשפט העליון. לא ייתכן ששני האנשים החזקים האלה יקבלו החלטות במסגרת תפקידם כשהם פוזלים אל הג'וב הבא ורוצים לרצות את נשיאת העליון ואת הקליקה הזאת של השופטים. באנו להטריל. יפה. טוב, כן. אני צריך לספר שלפני קרוב לחצי שנה הצעתי הצעת חוק כזו, גם לו, גם לאמיר אוחנה פניתי, גם לקראי. אמרתי להם, הרי כל הטריק של מנדלבליט וזה זה לבנות את עצמם לקראת העליון. הגיוני שיהיה צינון ארוך? אתה אומר זו לא התחלה, זה רציני. צינון 10 שנים, כן, עד הבית, זה יעבור? מצוין. לפחות 10 שנים. אני חושב שזה רציני, אני חושב שזה פרסונלי. לפני רגע היה פה חוק, ראש ממשלה עם כתב אישום לא יכול לכהן. כל העולם, לא, זה לא פרסונלי. זה מעבר ממערכת למערכת, הפרדת אישויות. חבר'ה, שנייה. הדבר הזה הוא מהלך נגד שי ניצן מפורשות. הוא אומר את זה, כן. הפרדת אישויות. עכשיו, אני לא נגד מנדלבליט, נגד שי ניצן, נגד שניהם. נגד שניהם. האם אין היגיון שאדם שהיה תובע כללי יהפוך להיות שופט? אבל התזמון הוא פרסונלי, ולפני שנייה, וזה צביעות. הכל פרסונלי. אין תזמון לא פרסונלי בישראל. זה לא אישי, זה פרסונלי. אוקיי, בסדר גמור. עד שנות ה-80, האליטה בישראל הייתה אליטה צבאית. כל הגנרלים, הם היו הגדולים, הם היו האליטה, כאילו, כולם רדפו אחריה. היום זו האליטה המשפטית. תסתכלו, ואתה שואל, אתה רוצה לדעת למה הם עושים את זה? כי המסלול הישיר לבית המשפט העליון זה להיות היועץ המשפטי או פרקליט המדינה, וככה הקשר הגורדי הזה נמשך. כשאני, יועץ משפטי, שופטי בית המשפט העליון מצדיקים אותי על כל צעד ושעל, ולאחר מכן אני נהיה שופט בית המשפט העליון, ואני מצדיק את היועץ בכל צעד ושעל. אוקיי, אני חושב שאתה טועה לגמרי, אני חושב שהיום... בוא נבדוק עובדות. תראה, זה מה ש... על מה הילד שקד עשתה את הקריירה שלה? על מה היא עשתה? על זה שהשתלטה על ועדת המינוי שופטים? על זה ש... לא מספיק. צריך לשנות את השיטה, לא את הפרסונות. עזוב, כמו פולין, תוריד את גיל הפרישה, שכל השופטים ייצאו לפנסיה, ותמלא את האנשים שרוצה. לא, ציבור נמצא היום בשפל חסר תקדים. אבל הרשות השופטת במקום הכי גבוה. רגע, נכון, ועדיין זה... אז מזה את מתחילה. את אומרת, אתם במקום הכי גבוה, הפוליטיקאים הכי נמוך, המשטרה הכי נמוך. אבל אתה פוליטיקאים אפשר למנות לפחד. אמון הציבור מחייב, גם בניגוד עניינים, לא מספיק אם יש ניגוד או אין, חשש סביר, מרית עין, אני חושבת שזו הצעה מצוינת, לא בטוחה על 10 שנים, הייתי מתפשרת על 5 שנים. 20 שנה, למה לא? בהחלט יש מקום למגבלה הזאת. יש כבר... משמעית, וזה לא הטרלה, זה ממש בצדק לגמרי. יש כבר תקופת צינון. יש כבר שנה וחצי, זה לא צינון. תקופה קצרה, נכון. אז צריך להעריך את זה. עכשיו צריך להבין משהו, זה בסך הכל משהו שנמצא ביסוד הפרדת הרשויות. לגמרי. זה כמו שפוליטיקאי לא הולך להיות שופט. ממתי בישראל יש הפרדת רשויות? או, נהדר, מצוין. לא, אבל מבקש 10 שנים, 10 שנים זה הרבה. פוליטיקאי שרוצה
רוצה להיות שופט, הייתי גם נותן לו לסכם. ואתה יודע מה, יצא לנתניהו, רוצה לנצח את הבחירות, לשרן את סמוטריץ' מרשימה שלך. חבר'ה, אבל השאלה מאיפה כן יגיעו השופטים, בסדר? מאיפה כן יגיעו השופטים? תגידו לי, אתם, איפה כן הייתם רוצים דמוקרטיה, ותראה איזה תענוג הם בוחרים את השופטים שלהם. נכון. מה הבעיה? נכון, טוב. הטיעונים האלה היו יושבים. תודה, בואו נתקדם. ברור. חבר הכנסת משה גפני הגיש היום הצעת חוק לפיה בטפסים רשמיים של משרדי הממשלה ורשויות ציבוריות ייכתב אב ואם ולא הורה אחד והורה שתיים. הצעתו של גפני באה בתגובה להחלטתם של בכירי כחול לבן, שר הביטחון בני גנץ ושר המשפטים אבי ניסנקורן, לשנות את תפיסי משרדיהם מהנוסח המסורתי הנהוג היום לנוסח החדש, הקורץ לקהילה הגאה. טוב, אתמול היה לנו דיון באולפן הזה על הסוגיה הזאת, והיו פה, שלזינגר אמר, תעזבו את זה, לא צריך כל דבר, היו פה קולות, תפסיקו לעשות בלגנים מכל דבר, הנה החרדים קמים, אומרים לא, לא בבית ספרנו, יהיה אבא ויהיה אמא, גישה שמרנית, מסורתית, אנחנו על זה לא מוותרים, בבקשה אדוני. אני צופה תמיכה של הפמיניסטיות במאבק הזה, כי הן מפחדות שהאמא תהיה אוטומטי הורה שתיים, זה לא מתאים לאידיאולוגיה הזה. אבל באמת, בוא נגיד את האמת, מה זה המשחק הזה? מה זה הולך ומשנה במשרד ממשלתי, מכתיב פה איזה אידיאולוגיה חדשה? מה זה הדבר הזה? אני לא מבין, אתה רוצה להעביר קו בחקיקה, תעביר משהו מסודר, תקבל רוב, תגלה שרוב העם תומך בזה, לך על זה. אתה מכתיב, משנה תודעה לאנשים? זה לא עובד, לא אפשר לפעול ככה. לפי דעתי, אתם סתם הולכים רחוק מדי. קודם כל, לא מדובר פה בצד שיש בו הכרה. זה רק צד דקלרטיבי ולא יותר מזה. ומה עם קצת רגישות? לא צריך להיכנס לכל קרב ולכל מאבק. אני לא מרגישה שזה פוגע באימהות שלי. זה לא יפגע בזהות ובילדים שלי. הם ידעו בדיוק מי אבא ומי אמא בעיניי. זה בסדר גמור. השמאל חי מהמשפטים האלה. לא צריך להיכנס לכל מאבק, הם כובשים מאבקים קטנים. אל תריבי איתי פה, אל תריבי איתי שם, אל תריבי איתי פה. לא מדובר פה בהכרה, מדובר פה בעניין של תפסים. בעניין של להכתיב אג'נדה, זה להכתיב אג'נדה. אבל תסתכלי על תגובת הנגד של החרדים. תפרידו בעיקר לטפל, לא כל דבר צריך לעלות את ברכיים. אבל תסתכלי על תגובת הנגד של החרדים, שבאו עשו להם את המחטפים על במשרדים השונים, כל שר ככה בחשאי. בא החרדים, יודעים מה, רוצים לשחק את המשחק? עד הסוף. רגע, אבל מה עם החוק? רגע, אני לא מדבר על תוכן החוק, אני מדבר על המהלך עצמו, המהלך הפרלמנטרי. אז בוא נדבר על התוכן ועל המהות. סליחה. אני אומר כזה, תראו, קודם כל זה הטרלה של גפני. להטרלה? כן. לא, אם מישהו הטריל פה, זה גנץ וניסנקורן. רגע, הוא נפל במלכודת. הרי סברו, גנץ וניסנקורן, המפלגה שמתפרקת להם בידיים. הם לא נשאר מהם כלום. אז הם זורקים להעביר מה שאפשר, מנסים לתפוס ועדת בדיקה, ועדת בדיחה, כל מיני קשקושים. אז הוא נופל לפלופ הזה. אגב, האם יהיה הורה אחד או הורה שתיים, או אם יהיה אמא ואבא, זה ישנה משהו בחיים, או זה יעלים פה מאות אלפי משפחות להטביות? לא, זה פה עושה תודה. הם כאן כדי להישאר, הדבר הזה קרה, זה לא קורה. אף אחד לא רוצה להעלים אותם גם. לא, אבל זה לא... זה בדיוק, הוויכוח הוא לא להעלים אותם, הוויכוח הוא לא להעלים אותנו. תגיד, זה יעשה אותך פחות אבא אם יהיה שם? יותר, זה יעשה אותם פחות הורים אם יהיה רשום אבא. לא, אבל זה יעשה להם כאילו של השטן. אז אל תכתיבו, אל תכתיבו. אתם רוצים, תעשו מה שאתם רוצים לבד. אל תכתיבו. לא, אבי, רגע, שנייה, אבי, אתה טועה בגדול. אני לא מוכן את הכתבה. שנייה. בבקשה. יותם יעקב, בבקשה. יפה, אין סימטריה. אם אני אהיה הורה אחד או הורה שתיים, ואשתי תהיה הורה אחד או הורה שתיים, זה לא ישנה לי דבר. אבל זוג חברים להטבים שלי, אם אחד מהם לא יצליחו לרשום אותו, כי אין דבר כזה שתי אבות, אז זה יעשה לו את החיים כאב ראש. סבבה, אז זה לא אותו דבר, זה לא תמונת רעי. אז בואו נראה אם הצעת החוק הזאת תעבור, מה איך יתמודדו עם הגזירה הקשה הזאת שיהיו צריכים לרשום אבא ואמא. אבל עכשיו אתה סתם, תקשיב, אתה נפסדת במלחמה הזאת, הלהטבים גם כדי להישאר. אנחנו במדינה יהודית. אבל מה זה כדי להישאר? שלא ישנו אותנו, זאת המלחמה. לא משנה, מי שמחר לך להיות אם, מי שמחר לך לעשות שינוי מגדר. זה לא פה, אתה יוצר הכרה פה. אתה יודע מה, אם המכינים שני תפסים, מה קורה עכשיו? זה ממש מריבה לשם המריבה. תודה רבה. נצא להפסקת פרסומות, נמשיך אחר כך להתראות. יעקובה, אתה חצי תימני, אל תעשה מה שלך. תרשום לי גם אשכנזי גם תימני. בסדר, תרגיע. גם זקי פתאום התברר לי אתמול שהוא חצי פולני. בואו, כולכם כאילו נולדתם במגרב. בסדר, הבנו. טוב, רבותיי, אני רוצה... שלום, תודה שחזרתם אלינו. אנחנו הפטריוטים, מ9-10. אני רוצה להראות לכם כנס שיש של כחול לבן בקרוב. לא יודע מתי בדיוק התאריך, אבל תסתכלו בתמונה מיום המאבק הבינלאומי למניעת אלימות נגד נשים. מפלגת כחול לבן מציינת בנוכחות.
שר המשפטים ניסנקורן, השר לשוויון חברתי כהן, חברת הכנסת תהילה פרידמן, ולמטה, בתמונות למטה, בין היתר, זו סימונה מורי, שהיא רצחה עם המאהב שלה את בעלה, אחרי שהוא התעלל בה במשך שנים. בעצם מביאים ליום המאבק הבינלאומי לאלימות נגד נשים, רוצחת של בעלה, דעתכם, בבקשה, גברתי. דעתי שאתה מציג את הדברים בצורה מאוד פשטנית, אני חייבת להודות. וזה לא הפעם הראשונה, וזה לא הפעם הראשונה שזה קורה, אינון. נראה לי שזו התוכנית, אגב, זו התוכנית הפטריוטית, אינון מציג דברים פשטניים. בואו, רגע, קצת רצינו, חברים. מדובר פה באמת במקרה, בטרגדיה קשה מאוד, ואני חושבת שכל הכבוד להם, היא רצחה, באמת, אחרי של התעללות. היית קורא את העדויות של הילדים שלה, על הזוועות שהיא, ואני לא מצדיקה אותה חלילה לגמרי, גם היא לא מצדיקה את עצמה. אבל רגע, זה בדיוק העניין, יש פה טרגדיה, יש פה כשל מערכתי עמוק, הוציאו צו הרחקה נגד הבעל שלה. אתם צריכים להראות את כל התמונה, במלואה, את כל המורכבות שלה, כל הכבוד שהם מביאים את זה, ולא רק את המקרים הקלאסיים. דיון, עומק, קשה, שהרבה מסרים עולים ממנו. הכל בסדר, היא סבלה, יכול להיות שצריך לזכות אותה להגנה עצמית, יכול להיות שהיא... יש 22 שנה בכלא. הכל הכבוד להבין את כל השיקולים. יש 22 שנה, זה לא הגנה עצמית. עכשיו, אני בכלל חושב שיש משגיאה, לא ייתכן שרוצחת בכחול לבן, הרי אלימות זה רק בימין, ככה מספרים לנו שנים, אין אלימות בשמאל בכלל. היא לא קשור, היא ברשימה שלהם, עם הניגה שלהם, שרה. כן, אבל מי יושב בכנס הזה? ניסן קורן, פרידמן, ראית את השמות? כי זה הם המארחים, והיא האורחת, כמו זה. קשה שיש הרבה מה ללמוד ממנו. לגופו של עניין. לגופו של עניין. תראו, זה מזכיר גם סיפור של יונתן אילוב, ואני חייב להגיד משהו. תראו, נשאלת שאלה מה אנחנו מצפים מהאנשים האלה. מה אתם, אנחנו, מה אנחנו מצפים בן אדם שחווה התעללות והתעללות והמשטרה לא עוזרת וזה לא עוזרת? מה הוא יעשה? זאת לא השאלה, יכול להיות מתאים לאירוע. הכל עם טיעונים לעונש והכל בסדר, והתחשבו והורידו לה מ-29 שנים ל-22 שנה. אני לא מדבר על זה. אני מדבר על זה ששמים את התמונה שלה בכנס, ואגב, זה לא כנס ראשון. זה לא בטעם כל כך מוצלח, לדעתי, אבל אני חייב להגיד שקשה לי להגיד, נכון, טעם לא מוצלח, אבל אני חייב להגיד, כאילו, אבל קשה לי לשבת פה ולגנות אותה שהצילה לעצמה את החיים. לא מגנה אותה, אבל היא לא סבל לתופעה. היא לא סבל לתופעה. תודה, דרור. תראה, אני מאוד מקווה, אני אפילו מתפלל שהם עשו את זה ממש בתום לב, לא יודע מה, אולי לא ידעו, אולי תקלה, כמו שקורה בפרקליטות. אבל רק מעניין אותי... חברים, יש פה מסר חשוב. רגע, שנייה. הרשויות שם ממש איבדו את זה לאחד... שנייה, אני אגיד לך, תרצח? לא, חס וחלילה, נו, באמת. מה לא? זה המסר. זה המסר. לא, חברים, המסר הוא שהרשויות פה לא עשו מה שמצופה מהם. אז נוכל את החוק לידיים? רגע, המסר הזה מתכתב בצורה מדהימה עם האנישה המקלה שאנחנו רואים. זה מסר חשוב, נכון? אוקיי, שנייה. הקשות, אני שואל שאלה. חשוב לקיים רגע, דיון. רגע, אני שואל שאלה, אילו, אם זה הגנה עצמית, ואני באמת כואבת כאבה, אם זה הגנה עצמית, היא לא הייתה מקבלת 22 שנה. רגע, לא, אני לא עוזב, אני לא עוזב, כי את מקלה עליה, אני לא עוזב. אני לא עוזב. חסר נשים שחוו אלימות, לצערנו יש הרבה, שיכלו להזמין לכנס ולא אותה? יש מלא, אבל יש פה זווית אחרת. זאת בולה נקודה. מה הזווית הזאת? נשבר להם הגוגל. נשבר להם הגוגל, בואו נמשיך. כן, כל הכבוד. אנחנו מחכים לכם גם בעידן הקורונה בזרועות פתוחות ותקבלו מאיתנו את החיבוק האמיתי של באמת של עם ישראל ואני רוצה באמת לברך אתכם שנגמר הסיוט הזה שלכם ותוכלו לחזור הביתה לישראל זה באמת יהיה רגע גדול טוב, רק לפני כמה ימים אהוד אולמרט אמר שיישאר בניו יורק, שירכיב שם, לא רוצים אותו פה, שלא יעשו חגיגות, והנוכל, ככה הוא קורא לראש הממשלה, כן, השם ישמור ויציל, שלא יחגוג וכל מיני כאלה. ונתניהו בחושיו אחדים, מרים טלפון לפולארד ומדבר איתו, ומסתר שתהיה בריאה, ומזמין אותם לפה, ומה אתם אומרים? דרור. שמע, קודם כל, על פי הקריטריונים שאהוד אולמרט תציב לנו, עכשיו כל חייל שחלילה ייפול בשבי כי הוא מקבל הרבה כסף, או איזה סוכן מוסד, או איזה ראש מוסד, אסור להחזיר אותו, למה? כי הוא מקבל כסף. עוד לא שמעתי טיעון כזה, סליחה, אני לא רוצה להתבטא, ראש ממשלה לשעבר אני מכבד אותו. אבל באמת, שאהוד אולמרט יגיד לנתניהו שהוא נוכל, כאילו, לאן הגענו? אנחנו על פולארד, איזו תחרות פנימית מי יגיד את השטות הגדולה יותר בשידור, זה פשוט מדהים, וכן, נתניהו משחק אותה בדבר שוב הזה. שוב פעם עיוות של העובדות, רגע, אני שמעתי את הדברים של אולמרט, והוא לא דיבר, והוא גם ניסה להעמיד אתכם על דיוקכם,
הוא לא דיבר על עצם העלייה שלו, הוא דיבר על עצם הפסטיבלים שיהיו סביב. ברור, ברור. שם היה הדגש. בואו נהיה אמיתיים, עוגנים ישרים, ולא ננעד. הוא עושה אחרי זה תיקור. רגע, שאתה. אני לא יודעת, הוא צריך להיאמר. הוא אמר שישאר שם. הוא אמר שישאר שם. הוא אמר שישאר שם. הוא אמר שראו שיעשו לו פסטיבל. הוא אמר שאין מה. ראו שיעשו לו פסטיבל. לא, הוא אומר שזה לא ראו. לא, מה את אומרת? ראו שיעשו לו אחד כזה? צריך גם לדעת לשמור על הרגישות. חד משמעית. אני חייב על זה משהו לפני שהשעון פה סוגר. תראו, אני חייב להגיד לכם משהו. תראו, אנחנו חיים במדינה שהרבה אנשים שנשלחו לסכן את החיים שלהם במוסד, בשב"כ וכל זה. ופולארד זה סיפור קצת אחר וקצת מוזר, אגב, שהשתרבב לתוך כל התפיסה שלנו של מרגלים וזה. פולארד זה טיפוס אחר לגמרי. מה זה משנה? כל מרגל הוא טיפוס. ומנגנון התעמולה שאומר שכל מי שהוא בעדנו אז הוא בכך טוב. צריך לעשות לו פסטיבל כשהוא חוזר? לגמרי, לא רק זה, אני לא יודע אם אתם יודעים אפילו, הבן אדם הזה הוא שם על ריגול למדינה ידידותית, לא ריגול עוין. אוקיי. בדרך כלל עונש כזה בארצות הברית מקבלים 4-5 שנים. 4-5 שנים. אוקיי. החמרתי איתו 8. זה לא אתה החמרת, ידידי. ישב 30 שנה בתא מבודד. מי קבע שהוא יישב שלושה? זאת הברית. נכון, ידידי, זה מגיע לו יותר. דיברנו פה. להכיר לו טובה, להכיר לו טובה. הבן אדם הזה, הבן אדם הזה עשה לו ככה. טעות. הכרת הטוב זה המינימום של המינימום. זה לא רוב, בשקט מאוד פשוט, חבר'ה, זה מאוד פשוט. 30 שנה ישב... אני אגיד זה בצורה לא עדינה, לא ספרה בכלל. אף אחד לא תחקר אותנו. אף אחד מהתביעה הצבאית לא חשב שיש מה לשבת עם הנפגעים ולהבין מהם. מה העובדות, מה קרה, מה התחושות. ולכן אותו פסק דין שבעיני התביעה הצבאית הוא נחשב כהישג, כי הוא פסק דין אחד החמורים שהיו באירועי הצתות, בעינינו הנפגעים הוא פסק דין מקל בצורה קיצונית, לא פרופורציונלי לחלוטין לחומרת העבירה. כזה פסק דין היה צריך לנתן אל מול כל בית ובית שנפגע. טוב, במסגרת עסקת טיעון בית המשפט פסק שהצבאי 7 שנות מאסר בלבד למחבלים שהואשמו בהצתת היישוב נווה צוף. תושבי היישוב אומרים התביעה הצבאית לא ספרה אותנו, פסק דין מקל. וצריך לציין שהשופט מתח ביקורת על עסקת הטיעון ואמר מדוע לא מופיע שמדובר באירוע לאומי, לאומני. כן, יותם, בבקשה. תראו, אני חייב להגיד לכם, אני לא מבין את האירוע הזה עד הסוף. בוודאות זה אירוע לאומני, כאילו הנושא הזה סגור. בוא, ערבים לא מציתים יישוב יהודי בגלל על רקע כבוד המשפחה. יפה, אז אני לא מבין, אז למה אנחנו מתעסקים בזה? למה אנחנו חוזרים לזה, לסיפור? כי עשו פה הסדר טיעון, תשמע, מקובל שיש ביקורת על כל מיני הסדרי טיעון, שזה רצח נשים, שזה אלימות במשפחה, שזה כל מיני כאלה. יש דברים שלא נוגעים בהם פה על רקע לאומני. פתאום יש הסדר טיעון שיש דממה, קיבלו 7 שנים. מה דעתכם, כן? אתה יודע, היה בידיעות אחרונות לפני כמה ימים את השופטים האלה המקלים עם האלימות נגד נשים. לכך כיוונתי, כן. יפה. עכשיו, דווקא במקרה הזה, אגב, אין לי שום טענה לשופטים. בא התובע, קרי הפרקליטות עם עסקת טיעון, הנתבע מסכים לעסקת טיעון, מה נשאר לשופט חוץ מלהגיד, להעביר ביקורת? אבל אם הפרקליטות הצבאית מתנהלת ככה, אחרי זה שלא יבואו וידברו איתנו על הרתעה, אני כבר לא מדבר על הריסת בתי מחבלים, ככה זה נראה, ולצערנו כשאין הרתעה, אז אנחנו נסבול. אני מציע לסמן את השם של השופט הזה, ולשמור את זה כשהימין יחזור לשלוט פה יום אחד בזאת השם. מחר זה בידיעות אחרונות. לקדם אותו כמה שאפשר, זה אנשים שאנחנו צריכים פה, שופטים כאלה. אני רוצה להתייחס למשהו אחר שבעיה בידיעות, היה היום את המניפסט של הנשיאה חיות, ראיתם? נורא ביום. אמרה שם משהו לא מאוד מעניין, ששופטים טועים. אז אלף היא צודקת, ואני חושבת שזה יכול להתכתב גם כאן. פעם שנייה, היא לא איזה כתבת לענייני משפט. אני נדהמתי מהמניפסט שלה. בואי, תני מדיניות, בואי. היא כתבה בעיתון שהמול שלו נאשם, בוא שרון נאשם. אז אני לא מדברת לגופה. לא, שהעיתון עצמו אמור לעבוד עדי. אני רק שואל איך אותו נאשם יעמוד עכשיו בבית משפט. אני לא רוצה להתייחס לגופם של אנשים, אני כן מצפה לרוח המפקד, שלא להגיד, אה, כן, הם טועים, והדרך לערער על זה זה בעיתון. בסדר, אנחנו לנשים. בואי, רוח המפקד, אפס סובלנות. יש קורס בצה"ל שמלמדים את החיילים הטירונים, טירונות 0-2, תפקידים עורפיים בצה"ל, מלמדים אותם גם עזרה ראשונה. ובשיעור הראשון בקורס הזה, בעזרה ראשונה, שמתקיים בעיר הבעדים, בשיעור הזה עכשיו זה זומים וכאלה, אבל בשיעור הראשון שמעביר אותו מפקד מחלקה, קצין, מה מלמדים אותם? להיות טובים כמו ישו. סיפור השומרוני הטוב. השומרוני הטוב, להיות טובים כמו ישו. תראו... טוב, אוקיי, צהל, הדוגמאות מהברית החדשה, ישו, השומרוני הטוב, מה דעתך, דרור? אפרת, סליחה, אפרת. דעתי ואהבת לך כמוך. לרעך, שימו לב, יש פה דאבל מינינג. יש פה גם רע, חבר, וגם שזה רע לך.
אז אני רוצה דווקא ללמד זכות. האם זה עוד מקור מתוך שלל מקורות? מצוין, טוב מאוד, אני אוהבת דווקא את המנעד הרחב הזה. אז אני רוצה ללמד זכות, אני מאמינה שזה לא הייתה הדוגמה היחידה, ובואו, לא נתקטנן, בואו נבחר באמת הקרבות שלנו במקומות. אני בטוחה שזה לא נעשה בכוונת מכוון. לא, אבל זאת אותה תוכנית שמוותרת על קרבות ותפסידי את המלחמה כבר. אבל זה לא סופר, אסור לוותר על הקרבות האלה. אני אאבק על משהו מהותי. זה תודה, זה תודה, ככה מכתיבים תודה. לא, לא, תפעם אתה לא יודע את העובדות. אני אוסיף עוד משהו. מי הכין את המערך שיעור? בוא, בתור משקת חינוך אני מדברת בה. מי הכין? איזה משקת חינוך שלא הייתה מודעת? שהיא לקחה ברית חדשה? לא, לא מקבל את זה. היא באה לקחת לך שהיא קוראת הברית החדשה, תגיד לי. היא לא קוראת ספרים, תקרא את הברית החדשה. אני אוסיף עוד משהו, אגב. יש לנו כאן, באמת, היהדות היא דת כל כך יפה, כל הערכים הליברליים, אגב, רק איזה ערך ליברלי אחד לא מגיע מהיהדות וההמצאה של הנצרות? להושיט הלחי השנייה. אנחנו לא יודעת שמה שיטת הלחי השנייה. כל שאר הערכים יש להם בסיס אצלנו. למה צריך לחפש בשדות זרים? תסתכלו על הדברים קצת יותר לעומק, ואם את רוצה להבין למה אנחנו מגיעים למצבים האלה, ולמה אנחנו מגיעים ליאיר גולן ביום השואה, זה מה שדיברנו. כל פעם שמביאים לחיל חינוך קרנות גרמניות וקרנות בלגיות וקרנות של האיחוד האירופי וזה מה שמלמדים אותם, זו התוצאה. אם את רוצה להישאר תמימה ולישון ולהירדם, אהלן. אם לא, תתעוררי, כי זה מה שקורה. בחר יביאו להם את הקרן. שזה היה מקור אחד מרבים. אני רק מזכיר לך ש... איך קוראים לו? וינטר. נתן כמה פסוקים לפני יציאה לקרב. ומה עשו לו? כן, מה עשו לו? זה עורך דין יאיר נאורי ברברס, הרי זה ברור לכם, נכון? זה אותו דבר. אז יושב אחד על כל היוטיובים ורואה את כל הסרטונים של מכינת תלי או עוצם וכל אלה ומחפש איזה משהו. ועכשיו יושב פה איזה מישהו ומחפש, מה מלמדים את החיים שלנו? חבר'ה, זה קצת לא מתקדם לשם. אבל זה בעיה, זה באמת בעיה. זה קצת לא מתקדם, סליחה שאני אומר. לכן אמרתי, זה אחד מה, זה בדיוק העניין. בדעתך אנחנו בבונים? לא, אני לא חושב שאתה בבון. קוראים לך ינון, אני רואה אותך, אתה אמיתי. אתה רואה אותי, אתה מבין שאני שמאלני. אתה מבין שאני בן אדם, שרת כמוך, חי כמוך, משלם מיסים, יפה. אבל אתה לא מתרגש מהאייטם. לא, לא מתרגש, כי אני אומר, אנחנו, אתה יודע מה זה? זה חלק מהתרבות PC. הוא ליברל, הוא ליברל. זה התרבות PC, זה הדבר הרע בתרבות ה-PC, וזה הימין מאמץ את תרבות ה-PC. לא PC, זה הערכים שלנו. זה הערכים שלנו. רגע, לא אמרת את זה לא אחד או שתיים. תודה. זה לא מה אליי. זה לא מה מחלה. זה מה אליי. המסורות חוזרים אחרי זה. אני בטוחה היי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10 ותכף 10 לידיעתכם, אז בואו נמשיך. מי צייץ? מי צייץ? הג'רוזלם פוסט, שהוא נמצא די בקמפיין בנושא של אפי איתם, צייץ ציוץ ניצולי השואה המפגינים בירושלים על מינוי של אפי איתם ליושב ראש יד ושם. הראו שם גם את התמונות. מה אתם אומרים? הם קצת בקמפיין עליו, כן? על הנושא של אפי איתם, העורך הראשי של הג'רוזלם. זה לא רק הקמפיין, זה גם אותה פרקטיקה. כמו, אתה זוכר, נתניהו, הפגנת ההייטקיסטים, הפגנת הפרופסורים, הפגנת ניצולי שואה, יש הרבה כבוד, באמת, המון המון כבוד לאותם ניצולי שואה, אבל כבודם במקומם, אין להם זכות וטו, דעתם היא לא עולה על דעת אחרים, עם כל הכבוד, איפה איתם, ירצו, יבחרו בו, לא ירצו, לא יבחרו בו, מכבד אותם, קמפיין. אגב, אל תתפלט, תראו אותם עוד כמה ימים, רעיון בחדשות 12, וזה, על כמה זה, הם סובלים מזה. זוכרים שאמרנו עיקר ותפל? אז יופי, פה יש עיקר. ופה אני חושבת, כמו שיש את העדים במדים, את קציני צהל שיושבים באושוויץ, נכון, זו תמונה חזקה ביותר, אז גם פה, לא רק שאפי איתם עומד בתנאי הסף ובקריטריונים והוא ראוי, אני חושבת שבעצם המינוי שלו, כתת אלוף, כבעל איתור המופת, יש פה מסר חזק מאוד, וזה המסר. שאנחנו בעצם ממשיכים הלאה. העם היהודי הוא נצחי, הוא מתגבר על הכל, מסר של כוח, של עוצמה, ואני חושבת שזה העיקר. עזבו את המערך שיעור של משקית חינוך, תתעסקו בדברים המהותיים. אין ראוי מאיפה יתם להיות בתפקיד הזה, גם מבחינת הוא משלב את המסורתיות היהודית, את הכוח של מדינת ישראל שקם אחרי השואה, הכל. וצריך להילחם פה מאוד סיבה, כי השמאל, זה בדיוק המאבק שלו, לא לתת לאף אדם, איש ימין עם דעות מובהקות, להתברג חלילה בעמדה הזה. אנחנו נעניש כל מי שיהיה חלילה יביע דעות לא נכונות, נעניש אותו, אנחנו צריכים לדאוג לפרגן לאנשים האלה. טוב, תראה, קודם כל אני חייב להתייחס מה שאתה אומר. תראה, חשוב להגיד לך, נתניהו וכל הימין שולטים במדינה כבר 40 שנה, מאמר מוסגר, המשכנו הלאה, לא, כי זה פשוט מדהים, איפה איתם, היה מפה של אבא שלי בסיירת גולני, איש על הכיפה, הכל בסדר, אני פשוט לא מבין, כי אני אומר, כי בן אדם, לא, אני לא מבין, כן, אני אומר,
עשה הרבה דבר אחד או שתיים בחיים שלו, אבל יש שערה סביב המינוי שלו, הוא רואה את זה, למה הוא לא יצא לתקשורת? מה מתראיין? הוא אומר שהוא חוזר בו מאמירות גזעניות שהוא אמר, מנקה את השולחן. מה זה רלוונטי לתפקיד? טוב, רבותיי, רבותיי, לא, לא, סליחה, סליחה, דובר צה"ל מפרסם את השמות של החיילים שנהרגו היום בתאונת הטיסה במסגרת קורס טיס, איתי זיידן, זכרו לברכה, בן 42 מקיבוץ שובל, ופרח הטיס רב טוראי ליהו בן בסה, זכרו לברכה, בן 19 מראשון לציון, נהרגו כתוצאה מהתרסקות מטוס קל בשטח פתוח בדרום הארץ. רב טוראי ליהו בן בסה, הוא עלה מדרגת טוראי לדרגת רב טוראי לאחר מותו. יהי זכרם ברוך. אוהב הלב. אמן. טוב, בואו נתקתק. דיברנו על הנושא של אותה במאית שהחליטה שהחרדים לא יודעים לזהות צבעים עד גיל 16, הם לא זה, והדבר הזה ישודר מחר בתאגיד. ואני אומר, למה שאני ועוד מאות אלפי חרדים נשלם מיסים שיחזיקו את הדבר הזה שנקרא תאגיד, שאחר כך בא ומשלב מוטיבים אנטישמיים בסרט שאמור לשנות את דעת הקהל על הציבור החרדי? אני מבקש מכל אדם שמרגיש שהוא מייצג את הציבור החרדי בפרלמנט הישראלי, להודיע למי שקשור לעניין בתאגיד, או שתמנעו את הפרסום של הדבר הזה, או שנפסיק לכם את התקצוב. נגמר, נשבר מהסתה כבר. אני רוצה לנצל את הבמה החשובה הזאת דווקא לפרגן ולספר לכם על מיזם מרגש שנחשפתי אליו לאחרונה. מדובר במיזם תחרות הרופא המסור, מיזם שנועד לעודד רפואה עם אנושיות, עם לב, עם נשמה. היום מתמקדים ברופאי המשפחה שנמצאים בימים האלה בקו החזית. מדובר בפרס על שם דניאלי זוננפלד, זכרה לברכה, צעירה מופלאה, עם לב גדול ונשמה ענקית שחייה נקטעו באיבם. אני קוראת לכם להצטרף. בעולם יש גם חדשות אחרות שלא שמענו פה היום בערוץ 20, ואחת מהן זה שג'ון קרי מונה להיות השר המיוחד, אם תרצו, הפרויקטור של ממשל ביידן לנושא משבר האקלים. כאן בישראל אני מאמין שאנחנו לא מתייחסים לנושא הזה מספיק ברצינות, וגם יושבים איתי פה באולפן, מסתבר כמה אנשים שבכלל כופרים לגמרי בנושא הזה. אני רוצה להפציר בכם, חברים, תעקבו אחרי העבודה של ג'ון קרי, תעקבו אחרי מה שקורה עם משבר האקלים, זה משפיע על החיים של כל אחד ואחד מאיתנו. יש לנו מה לעשות באופן קולקטיבי ויש לנו מה לעשות באופן ציבורי, והגיע הזמן שלנו לדרוש מהמנהיגים גם למנות פרויקטור למשבר האקלים. אתמול משה פרימו, עיתונאי הספורט, צייץ בטוויטר איזה ציוץ שביקר בחריפות את ערן זהבי. ערן זהבי, שחקן ענק, נראה לי שכבר הסופרלטיבים לגביו נגמרו. הקורא התמים היה יכול לחשוב שפשוט ערן זהבי נמצא באיזו תקופה לא טובה, ולכן משה פרימו ביקר אותו. לאחר כמה שעות, ערן זהבי בתגובה העלה בסטורי שלו את הסיפור האמיתי. משה פרימו שולח לו בוואטסאפ הודעות, מנסה להתחבר אליו, מנסה לכתוב עליו, מנסה להיפגש איתו. ערן זהבי מסנן אותו. אני מבין שזה לא הם שמסננים אותך, אבל רק שתבינו איך זה קשר בין מסקר למסוכר. טוב, ולא תודה לכם חברים, לא הספקנו לדבר על הסקרים. יש סקר היום בכאן 11 שלימין יש 68 מנדטים. מה שנקרא לך. לך אבל לבחירות. אחרי הסקרים בארצות הברית מישהו מתייחס לזה ברצינות, באמת. לא, אבל כבר תראה. הסקרים בארצות הברית די פגעו, אני כאילו, אני לא יודע. הכי רחוק שיש. איך הכי רחוק שיש? אתה מחובר? 17% בפסקונסין. רגע, אולי אני לא יודע, אולי טראמפ מצלח. תודה רבה שהייתם איתנו, תודה לדרור קפח, תודה לאפרת שום, גילדה סיימר, תודה לאבי גרינצייק ויותם יעקובה. תודה לכם שם בבית, אחרינו ככה, ב-10:30 תהיה פה עדן הראל, ואחרינו גיל ססובר, אז בואו נעביר את השידור לגיל ססובר, אוהבים אותך גיל.